אז יש לנו שבועיים להעביר את הקונספט הזה לכדי פרודקט. שאלות. לי אין שאלות. יאב, אתה איתנו? יאב. כן, כן, אני מזמין פה משהו לאכול, עוד מעט יתחילו הרעידות. יאללה, שוט, בוא נתקדם, בוא נזמין. מה אוכלים? כן? אז ככה. יש שקד עגל ברוטב הילד. לא, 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 לא. הזמנתי את זה פעם קודמת, חטפתי כאב בטן. יש פה איזה מנה מזרח אירופאית, ספשייל איווט? לא, סוכן. אתה מזמין את האיווט, אתה יכול לקבל סלט ערבי. אוקיי, אוקיי. יש פה איזה מנה חדשה. פירות שר על מצה חסה. לא, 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 זה מגיע פעם ככה, פעם ככה. בסדר. או, הנה, מצאתי. אני יודע מה להזמין לנו. אז אני חוזר. שלום, מי הזמין וולטריץ'? או, סוף סוף אתה מקבל בדיוק את מה שאתה מזמין. ככה זה אצלנו תמיד. בבחירות הקרובות מצביעים הציונות הדתית ומקבלים בדיוק מה שבוחרים. ממשלה ימנית על מלא ללא תומכי טרור. ממשלה שתפעל בעזרת השם לתיקון מערכת המשפט, תפתח את ההתיישבות, תחזיר את המשילות ותחזק את הזהות היהודית של המדינה. עכשיו זה בידיים שלכם. זה שלך. זה שלך. הופה! אין על וולטריץ האלה, תראה. הביאו לנו ביבי מחוזק.